אוקיי, אז אני אגיד ככה, אני בטוח שזאת העמדה האמיתית האותנטית של יריב לוין, אבל קודם שאלת את טל מה נתניהו עושה, אז השאלה היא לא רק מה הוא יעשה, אלא איזה מחיר הוא מוכן לשלם, בסדר? כי נתניהו מבין שהוא נכנס לברוך מאוד מאוד גדול, והוא רוצה לצאת ממנו. גם יריב לוין מבין שאם הוא יעשה צעד, תהיה לו משמעות מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, אם הוא היה יכול לדחוק את האידיאולוגיה שלו בשנה וחצי, זה היה נהדר. לא מקימים ביום אחד את בית המקדש, לא מקימים ביום אחד בית משפט עליון חדש, ולא מפטרים ביום אחד את היועצת המשפטית לממשלה. כשאנשים עושים את הדברים במהירות רבה, בלי להאזין לקולות הרקע, בסוף יש נתזים לכל מקום, ואני מסכים עם הסף שמי שנפגע זה העם. והעם רוצה פשרה, ואני מקווה שהפוליטיקאים יהיו קשובים. כל אחד עם המטרות שלו. הסיפור של בני גנץ הוא מאוד ברור. בני גנץ לא אומר כלום, מרוויח נקודות, עולה בסקרים, מאוד יציב, מאוד מחוזר. מכיוון שכולם מזהים את הסנטימנט של העם רוצה פשרה, בני גנץ שנתפס כאחד שיכול להיות מבוגר ולחבר, צריך להמשיך את זה. אף אחד לא ירוויח אם הוא אומר לא לפשרה, אלא אם כן אתה מפלגה קיצונית. אז לכן הוא בוודאי צריך להגיד שהוא בעד. אבל אם אני, בני גנץ, אני עושה ג'יוג'יצו, ומעביר את כל הלחץ לקואליציה. אתם רוצים פשרה? אנחנו בעד. תעצרו את החקיקה כי אתם יזמתם. בואו נשב, נקבע שבתוך שנה אנחנו סוגרים את הדברים, ורק אז נעלה אותם לחקיקה. Mm-hmm. הוא לא צריך שמרכז הכובד יהיה עליו. הוא צריך להעביר את מרכז הכובד לליכוד, למי שמוביל את המהלכים האלה, למי שיש לו את היכולת לעצור. למה הוא צריך לקחת אחריות על מהלכים אחרים? שיהיה ברור, אם בני גנץ יגיע מחר או בעוד שבוע לבית הנשיא, לשיחות עם דרג שלישי בליכוד, הוא ייפגע אנושות בסקרים, ואסור לו לעשות את זה.